יש מועמד אחד, בעל ניסיון ביטחוני, מדיני, בינלאומי, יוצא דופן. יותר מ-21 שנה במערכת הביטחון, בין היתר במשימות ושליחויות במדינות רגישות ומאתגרות במיוחד. עכשיו, מהפעילות החשאית אל עיני הזרקורים. עמנואל שחף. אני היום במפלגת העבודה המועמד היחידי שיש לו את הניסיון ואת הרקע לעסוק בתהליך המדיני-ביטחוני בעומק הדרוש. ראש המוסד לשעבר, דני יתום. את עמנואל אני מכיר הרבה מאוד שנים. עמנואל שנים ארוכות עשה למען מדינת ישראל. את כל התפקידים שלו עמנואל עשה בהצלחה רבה. לאחר הרבה מאוד שנים של פעילות ציבורית ביטחונית, מקווה מאוד שתהיה חבר כנסת מטעמנו ותמשיך לייצג אותנו בכבוד. זה לא מספיק להיות פוליטיקאי טוב, פוליטיקאי משופשף שיודע איך להסתדר עם המפלגות. צריך ניסיון בינלאומי, צריך חשיפה בינלאומית, חיכוך עם גורמים בינלאומיים, עם תרבויות שונות, עם מדינאים ממדינות אחרות. בלי זה אי אפשר להתקדם. אלוף משנה במילואים, חבר הכנסת ושר התמ"ת לשעבר, רן כהן. אני בא להמליץ על עמנואל שחף, מהיכרות איתו מזה מספר שנים. אני מאוד מאוד מתפעל מהיושר והיושרה והמסירות והנכונות באמת לעשות מאמץ אדיר כדי לשדר את הרעיונות של מפלגת העבודה כפי שאני מכיר אותם בצורה טובה ביותר, מהניסיון הבינלאומי והרב תרבותי שיש לו גם בארץ וגם בחו"ל. לא ייתכן שהזדמנות כזאת, כפי שנוצרה לאחרונה בעקבות הרעיון של אבו מאזן לערוץ 2, לא תנוצל. אני רוצה להיות בעמדה שתאפשר לי לנצל הזדמנויות יקרות כאלה על מנת לקדם את התהליך המדיני. הפרופסור דוד חן, דיקן בית הספר לחינוך. מפלגת העבודה זקוקה לאנשים כמו עמנואל שחף, רוחב תפיסת העולם שלו, ההשכלה הרחבה והמעמיקה שיש לו, הניסיון הביטחוני, הניסיון החברתי, ראוי להצביע ולבחור אותו כדי שיגיע לתוך צמרת מפלגת העבודה. אני מלא דאגה לעתיד המדינה, ואני מבקש את התמיכה של כולכם על מנת שאוכל לתרום מניסיוני לביטחון המדינה ולקידום התהליך המדיני.